פורים שמח לשרת ההסברה שלנו, חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן. שימו לב כיצד היא עונה לקושמרו שמכנה את הרפורמה המשפטית כמהפכה משפטית. אני חושב שנתניהו לא יכל למצוא מישהי טובה יותר לתפקיד הזה. אנחנו באולפן שישי, הרבה כותרות על המהפכה המשפטית. סקר מעניין איך תשפיע הסערה הפוליטית. הרפורמה המשפטית, לא המהפכה המשפטית. אוקיי, אוקיי. ככה קוראים לזה. אלא אם כן בחרת צד. לא, בסדר. אתם עושים מהפכה. אנחנו עושים רפורמה. דודי אמסלם. אנחנו עושים רפורמה. מעל בימת הכנסת אמר מהפכה משפטית. אנחנו קוראים לזה רפורמה ואתה מאמץ את הז'רגון של השמאל. האם אתה עיתונאי אובייקטיבי? אני עיתונאי אובייקטיבי. אז אל תאמץ את הז'רגון של השמאל. טוב, תודה בשלב הזה.